ים כחול ושמיים, שתי סירות של נייר, הדייג יורד למים ורוכב על גב של דג אל האוצר. כפר ירוק בין ארבעים, פרדסים ושדות, העיקר חוזר לבית, מנשק אישה יפה וילדות. אבל סיפור אני לא יכול לישון, ירח מסתכל לי בחלום. עוד מעט אני אהיה גדול יותר מדי, אז אבא עוד סיפור אחד ודי.